הזוהר הקדוש דף היומי, עומדים היום בעזרת השם שיעור השקפה בפרשת תזריע, עמודים נ"ה עד נ"ז. למדנו על צרת הבתים. מביא הזוהר סיפור עם רבי יוסי ורבי חייא, ודרך הסיפור הזה הוא נותן לנו עוד דרך להסתכל על הנגע שיש בבתים של הכנענים, והנגע הזה היה בבחינת צרעת הבית. מה היה הסיפור? רבי יוסי נכנס יום אחד בבית אחד, הגיע אל מפתן הבית ונתיישב. התיישב, פרש בעל הסולם, התיישב בדעתו, ונכנס בפנים הבית. שמע קול אחד שאמר, התאספו, בואו. הרי כאן אחד מבעלי המחלוקת שלנו. בואו ניקח אותו ונזיק אותו בטרם שיצא. אמרו לו, לא נוכל להזיקו, אלא אם היה דר פה. יצא רבי יוסי והיה מתיירא. אמר, ודאי, מי שעבר על דברי החברים, מתחייב בנפשו. מה הסיפור? בואו נראה אותו עוד פעם את הסיפור, אבל נראה אותו קצת יותר בפנימיות האדם, בדרך של לימוד פנימיות, שאני מזכיר שוב ושוב, גם לעצמי, גם לכם, שמה זה נקרא ללמוד פנימיות? ללמוד מעבר לזמן ומקום וללמוד באדם אחד. אז רבי יוסי נכנס יום אחד בבית אחד, דהיינו בסוג הרגשה אחת שהייתה לו. בית זה ליבו של האדם. נכנס לליבו פנימה, הכוונה היא לא ללב הגשמי כמובן, אלא לאיזה סוג של הרגשה. אפשר להרגיש את הרגשה מלמעלה, אפשר להיכנס פנימה לתוך הרגשה כדי להבין אותה לעומקה. הגיע אל מפתן הבית, אל פתח אותה הרגשה אמיתית. כדי להיכנס פנימה צריך לעשות קודם יישוב הדעת. מה זה יישוב הדעת? שדעתו תהיה מיושבת על אדני החוכמה. כדי להיכנס לבית כזה צריך להיות מיושב בדעתו. התיישב את דעתו ונכנס לתוך אותה הרגשה הפנימית שלו. כמו התבוננות כזאת לתוכו פנימה. ואז הוא רוצה לראות מה קורה לו בפנים. הוא שמע כל אחד בתוכו, שהוא מהצד השמאלי של הלב, דהיינו מצד הרצונות לקבל שלו, מצד הרצונות הגופניים שלו, שאמר, התאספו, בואו. קורא לכל הרצונות לקבל לעצמו, כל הרצונות הטומאה. אם יש כאן אחד מבעלי המחלוקת שלנו, מרגיש רבי יוסי, אני באתי לדבר קדושה, באתי במקום של קדושה, ואני מרגיש שכשאני חודר פנים על הלב, יש שם רצונות שרוצים להרוג אותי. יש רצון שקורא להרוג אותי. והוא אומר, בוא ניקח ונזיק אותו בטרם שיצא, אם הוא כבר נכנס לכזאת הרגשה עמוקה, בואו נהרוג אותו, בואו נזיק לו. אמרו לו, שאר הרצונות, ככה האדם שומע בתוכו פנימה, את מן מחלוקת פנימית כזאת. הוא שומע את שאר הרצונות, וזה כך מי שמתיישב בדעתו יכול לשמוע את האמת כך. שאר הרצונות אומרים, לא נוכל להזיק אותו, אלא אם כן הוא היה דר פה. אם הוא היה באופן קבוע ברצונות הכוזבים הללו, בבית המנוגה הזה, אז היינו יכולים להזיק לו. אבל אם הוא רק נכנס כדי לבדוק משהו, והוא נכנס מיושב בדעתו, לא נוכל להזיק לו. זאת אומרת, יש לכל אחד מאיתנו רצונות אפלים, שנמצאים במעמקי הנפש, שהם עדיין לא מתוקנים. יצא רבי יוסי, והיה מתיירא. מה היה צריך לומר לעצמו? אולי לא שמרתי תורה, למה יש לי מקום כזה בלב? מה הוא אומר?
איזה מסקנה הוא מגיע מכל מה שהוא ראה? ודאי מי שעבר על דברי חברים מתחייב בנפשו. מה זה דברי חברים? שהחברים זה מקום האספה. כמו שלמדנו בסוכות בחג האסיף, שקוראים את קהלת מלשון קהל, ששם יש איסוף החברים. מי שבוגד בחברים, הוא לוקה בצרעת הבתים. ודאי מי שעבר על דברי החברים, מתחייב בנפשו. מה זה דברי החברים? הברית שיש ביניהם. ולמה יש את הרצונות האלה שהם מנוגעים בצרעת? בגלל שעבר על דברי חברים. כמו שלמדנו בזוהר בער הקופה ענבר, החברים, כשהם בדרך, צריכים ללכת בלב אחד. עם ישראל, רק בלב אחד יכול היה לקבל את התורה. מי שהולך נגד עם ישראל, הולך נגד הכלל, הולך נגד החברים. לכאורה, מסתכל אדם ואומר, כמו ששואל אותו מיד רבי חייא, אומר לו, אני לא מבין את זה. הרי אקום ושאר בני אדם דרים בתוך הבית, והם שלמים שאינם נזקים. אני רואה אנשים שהולכים נגד החברים, ולכאורה טוב להם. לא רע להם. הם מדווחים שטוב להם, רואים איזה יופי, שאנחנו דרים במקום כזה, ואנחנו לא רואים שהרוחות הרעות מזיקות להם. אמר לו, כי הם באים מהצד שלהם. כשבן אדם לא רוצה את היחד, אז הוא לא מרגיש את הנזק בזה שאין את היחד. כשהוא לא רוצה את החברים, זה לא מפריע לו שהוא לא יושב בסוכה. אבל מישהו ירחת יכול להינזק. אז מה איתם? אז אולי נלך לצד שלהם, כי הם לא ניזוקים. אומר, לא, לא. אפילו הם, אם ממשיכים לדור בו, אינם יוצאים בשלום. זה דומה קצת. הסוכה לתיבת נוח. שהם צוחקים על נוח. שהוא בונה תיבה. ולכאורה טוב להם. והם צוחקים עליו, מה אתה בונה תיבה? שמה אתה צריך את היחד הזה? שמה אתה דר בסוכה? והוא מתעקש. וכשמגיע המבול, אז הם מנסים להתעלות על הסוכה אחר כך. אבל אומרים להם, הייתה לכם דרך, הייתה תורה, למה לא רציתם אותה? לאן הלכתם לרצונות הפרטיים שלכם? הרגשתם קצת טוב בהתחלה, הרמתם ראש, ומה עכשיו? מי שעבר על דברי החברים מתחייב בנפשו. כשהבתים הם נבנים בצדק, אז שבט המקל של אלוקה, שבט של דין, אינו שורה עליהם. אז עד פה אנחנו מבינים שאדם צריך להיות מאוד דבוק באהבת חברים, וכך הוא בונה לב אמיתי ונכון. כמה פעמים צריך לראות את זה ולקרוא את זה ולשפוע על זה כדי להבין את זה? אז הוא אומר, יש פה באמת אפשרות לבן אדם לראות את הנגע בבית הזה רק אם הוא הולך בדרך אמת. אם לא, רוח חתומה מתגבר עליו. בשעה שהנגע נכנס בבית, זאת אומרת שהוא רואה שיש נגע בללכת נגד דברי החברים, שהולך בדרך לא טובה, כשהוא מסוגל לראות את הנגע, אז רוח חתומה נעלם. מתגלה לו
רוח חתומה שהיה בבית. ואז הם נלחמים זה בזה, הנגע ורוח חתומה. ולכן הוא אומר, נראה לי, הוא לא יודע בדיוק מי פה צריך לנצח. רוח חתומה, הוא נותן לו את התענוג בלבד, את התענוג בתומה, את התענוג בהליכה בדרך לא טובה. והוא מסתתר, הוא אומר, מה, אבל טוב לי ככה. אם הקדוש ברוך הוא נתן לי כזה טוב, אני מרגיש נפלא עם הצורה הזאת של ההתנהגות שלי. מרגיש את הפרטיות שלי. אבל כשהוא מתחיל להתגבר, ונהיה לו דבר קדושה, למד תורה, קרא קריאת שמע, הייתה לו איזושהי תורות קלה. אז מתגלה לו הנגע. מבחינת אוויר דה קטנות, שממעד את התענוג בדבר הזה, בלבד. כשהנגע נראה בבית, אז תכף מתכסר רוח חתומה שהוא רואה שאני לא יכול לקבל ממנו. ואחר כך, עוד פעם רוח חתומה מתגבר על הנגע. והוא מתגלה והנגע מתכסר והוא לא רואה שיש בזה נגע. והוא לא נראה, הוא לא מתגלה כרוח חתומה. רוח חתומה מתגלה, הכוונה היא שהוא מרגיש פתאום תענוג עוד פעם בדבר הרע. ואז הוא אומר, טוב, אז אני אלך לתענוג של הדבר הרע, הוא פתאום לא רואה את הנגע בזה. רק כמשל, כן? כמשל. אבל רק כמשל. כמו בן אדם שעושה דיאטה. ואומר, אני יודע שאסור לי לאכול מהמאכלים הרעים הללו. והוא רואה את הנגע בזה. כי הוא היה אצל הרופא, אמר לו, יש לך קולסטרול גבוה, אתה שמן מדי, הלב שלך לא יישא במשקל הזה, וכן הלאה. והוא מחליט, אני עושה דיאטה. למה? כי הוא רואה את הנגע בזה. אחר כך הוא שוכח, הוא רואה עוגת קצפת טובה, והוא רעב, לא אכל כל היום, ונחמד לו קצת, ואז פתאום כל הנגע מסתתר לו. מה, אתה לא זוכר כבר מה הרופא אמר לך? אתה לא זוכר את ההחלטה שלך? שהחלטת, אני לא נוגע בזה יותר? זה לא נורא, רק ביס קטן. הביס קטן זה נהיה לעוגה. ואתה שובר את הדיאטה שלך, ואז אתה מתחיל שוב. ואתה לא יודע איך לעצור. פתאום אתה אומר, למה? זה דווקא טוב לי לאכול. אם אני לא אוכל, אני אהיה עצבני, עדיף להיות שמן ולא עצבני. כל מיני תירוצים כאלה. זה עדיף. אז מה, זה קצת שמן, יש הרבה אנשים שמנים שחיים הרבה מאוד שנים וטוב להם. אני מכיר מישהו פעם, שמעתי שהיה 200 קילו, הוא חיית גיל 120. כן? אני מכיר מישהו כזה. ראיתי גם אנשים שהיו רזים ומתו בגיל צעיר והיה להם לא טוב. מי אמר שזה נכון? אתה לא רוצה לחקור על זה? לא, אני לא צריך לחקור, אני כבר יודע. תן לי רק לאכול את העוגה. תן לי לקחת את הסם שלי, את האלכוהול שלי, את הגניבה שלי, את הסרטים שלי, תן לי, עזוב אותי. ואז יש תירוצים למה זה טוב. למה? כי רוח חתומה מתגברת. אז הוא אומר, אין ברירה, צריך ללכת לכהן. הכהן יכול לבדוק. מה אומר הכהן? הוא אומר, אם אתה תלך למקום של הכהן שבך, שאתה יכול ללכת למעלה מהרצון לקבל שלך, אז אתה תוכל לראות. אתה לבד לא יכול לראות, כי אתה מבולבל. פעם הנגע מתגבר, פעם אתה רואה שזה לא טוב, פעם אתה רואה שרוח חתומה מתגבר, ואתה מרגיש בזה תענוג כל כך גדול, ואתה מבולבל. והעיר שושן, נבוכה, לא יודעים עם מי הצדק, עם מרדכי, שרואה בזה נגע גדול, או עם המן, שנותן בזה אור גדול. אבל מרדכי ידע. הוא ידע שזה נגד העם היהודי. ככה כהן יודע, קו ימין בעבודה, איש ימיני יודע. מי שהולך בדרך של השפעה ורוצה את האמת יודע. רבי שמעון אומר, כשבן אדם יוצא ממצרים, וגם כשבן אדם נכנס לארץ הקדושה, דהיינו גם פסח וגם סוכות, כשיוצא ממצרים זה פסח, כשנכנס
לארץ ישראל זה סוכות. בשני המקרים האלה יש לו עושר גדול. בשני המקרים האלה הוא מקבל עושר. אבל מזהיר רבי שמעון, אומר, תדע לך, כל נגיעי הבתים היה ודאי להתקדש הארץ ולהעביר רוח חתומה מן הארץ ומן ישראל. אבל אתה אמרת, לפי מדרש רבה, בויקרא, שמוצאים שם כל מיני, בתוך הבתים, אוצרות גדולים, אומר, נכון. כשאתה עושה את עבודת הקודש, כשאתה פועל את האמת, אתה מגלה גם בזה עושר גדול ושמחה גדולה. אתה אומר, הלוואי והיה לי כל היום אפשרות ככה ללמוד ולשמוח, ואתה רואה בזה דבר גדול. ואתה אומר, מתי הגיע כבר עוד פעם יום שבת שאני אוכל באמת לשבת וללמוד? ואתה רואה בזה אור גדול. אבל אתה צריך לדעת שלא בשביל זה ניתצת את הבתים, אלא בשביל מה עשית את זה? כדי להעביר את רוח חתומה. וכשאתה רוצה להעביר את רוח חתומה, אז אתה זוכה לדברים הרבה. אבל כלוואי, וזה דבר גדול שמלמד אותנו פה רבי שמעון בר יוחאי, שאדם צריך לפעול את האמת, לא כדי לקבל את האור, אלא צריך לפעול את האמת, והאור בא כבר כלוואי. התפקיד שלנו לפעול את האמת, דהיינו לבנות את הכלים הראויים. וזה שמקבלים את האור, את העושר, את השמחה, לא בשביל זה אנחנו עושים את זה, כי אחרת זה יהיה עוד פעם אנוכיות. לכן כשמגיע האור, לוותר עליו כסיבה. לא בגלל זה אני עושה את זה. אלא אני פועל את האמת כי זאת האמת. וכך מסכם את המאמר הזה של צרת הבתים, רבי שמעון בר יוחאי. בשיעור הבא נעבור על הבדיקה של האור של איש או אישה. אם יהיה באור בשרם, בהרות בהרות, לבנות. נלמד מה זה אומר, מה זה אומר בנפש האדם. זה נראה בעזרת השם בשיעור הבא.